פרק י"ג. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ויתנם אדוני ביד פלשתים 40 שנה. ויהי איש אחד מצורעה, ממשפחת הדני ושמו מנוח, ואשתו עקרה ולא ילדה. וירא מלאך אדוני אל האישה, ויאמר אליה, הנה נא את עקרה ולא ילדת, והרית וילדת בן. ועתה הישמרי נא, ואל תשתי יין ושיכר, ואל תאכלי כל טמא, כי הנך הרה וילדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלשתים. ותבוא האישה ותאמר לאישה לאמור, איש האלוהים בא אלי, ומראהו כמראה מלאך האלוהים נורא מאוד, ולא שאלתיהו אי מזהו, ואת שמו לא הגיד לי. ויאמר לי, הנך הרה ויולדת בן, ועתה אל תשתי יין ושיכר, ואל תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוהים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. ויעתר מנוח אל אדוני ויאמר, בי אדוני, איש האלוהים אשר שלחת, יבונה עוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד. וישמע האלוהים בקול מנוח, ויבוא מלאך האלוהים עוד אל האישה, והיא יושבת בשדה, ומנוח אישה אין עמה. ותמהר האישה, ותרוץ ותגד לאישה, ותאמר אליו, הנה נראה אלי האיש אשר בא ויום אלי. ויקום וילך מנוח אחרי אשתו, ויבוא אל האיש, ויאמר לו, האתה האיש אשר דיברת אל האישה, ויאמר אני. ויאמר מנוח, עתה יבוא דבריך, מה יהיה משפט הנער ומעשהו? ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, מכל אשר אמרתי אל האישה תשמר, מכל אשר יצא מגפן היין לא תאכל, ויין ושיכר אל תשת, וכל טומאה אל תאכל, כל אשר ציוותיה תשמור. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, נעצרה נא אותך, ונעשה לפניך גדי עזים. ויאמר מלאך אדוני אל מנוח, אם תעצרני לא אוכל בלחמך, ואם תעשה עולה, לאדוני תעלנה. כי לא ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל מלאך אדוני, מי שמך? כי יבוא דברך וכיבדנוך. ויאמר לו מלאך אדוני, למה זה תשאל לשמי והופה לי? ויקח מנוח את גדי העזים ואת המנחה, ויעל על הצור לאדוני, ומפלי לעשות, ומנוח ואשתו רואים. ויהי בעלות הלהב מעל המזבח השמיימה, ויעל מלאך אדוני בלהב המזבח, ומנוח ואשתו רואים, ויפלו על פניהם ארצה. ולא יאסף עוד מלאך אדוני להיראו אל מנוח ואל אשתו, אז ידע מנוח כי מלאך אדוני הוא. ויאמר מנוח אל אשתו, מות נמות כי אלוהים ראינו. ותאמר לו אשתו, לו חפץ אדוני להמיתנו, לא לקח מידינו עולה ומנחה, ולא הראנו את כל אלה, וכעת לא השמיענו כזאת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער, ויברכהו אדוני. ותחל רוח אדוני
לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול.